בשבילנו, שהשם יחזק את ליבנו, ללמוד גמרא בעומק, אמונה, תפילות. בסוף גם השיחה נתכתב עם העניין הזה. אנחנו אומרים כל יום שלוש פעמים בתפילות, פותחים ככה תפילת העמידה, אלוהי אברהם, אלוהינו בני אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. וזה קצת, מי שמסתכל בחוץ, קצת נבהל, אומר, מה, שלוש אלוהים? שילוש, חס ושלוש. יש לנו, השם אלוקינו, השם אחד. אז ברור לכולנו שיש פה בעצם אלוהינו, כמו שהוא מתגלה אלינו דרך המרכבה. מרכבה שזה דבר שהוא מורכב מכמה חלקים. ובמרכבה הזאת יש שלושה קווים עיקריים, שהאבות הם מרכבה לשכינה. אלוהים כמו שהוא מתגלה דרך אברהם, אלוהי יצחק, שזה קו שמאל, ואלוהי יעקב, שזה קו האמצע, התפארת. ממשיכים גם בתפילה ואומרים, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל העליון. וחותמים, מגן אברהם, בכך חותמים, היי ברכה. אז האל הגדול והגיבור, כמו שאנחנו רואים לך שם הגדולה והגבורה והתפארת, שבע המידות של הקדוש ברוך הוא, שבע ספירות, תחתונות. אז הגדולה והגבורה, קו ימין זה יותר הגדולה, אהבה, מידת אהבה, אברהם, והגבורה זה גבורתו של יצחק, פחד יצחק. מידת הגבורה, האל הגדול והגיבור. ופה אנחנו רוצים עכשיו קצת ללמוד על גבורתו של יצחק, אלוהי יצחק דרך הפרשה, שזה יצחק הוא קצת אהב הנעלם, הסנדוויץ', כמו שאומרים בפסיכולוגיה. כי אברהם הוא הפורץ דרך הראשון, העיר ממזרח, מאור כסדים, 10 ניסיונות. שני הפרשות שחלפו עד עכשיו היו את ניסיונותיו ו... של אברהם אבינו, מי לך לך מארצך, ועד לך לך אל הר המוריה, ועלה הוא שם לעולה, ניסיון העקדה, ובאמצע מלחמת 4 ו-5, וכולו איזה הלוך ונסוע. הוא המעורר הגדול. וגם יעקב, כשנגיע עוד מעט לפרשיות, נראה שחצי ספר כמעט מוקדש לו ולבניו ולהקמת 12 שבטי יה, דרך המשפחה, קראו בית, בית ישראל, זה יעקב. ויצחק, אלוהי יצחק, קו האמצעי הוא קצת נעלם. כבר בפרשה הקודמת, שהוא היה בעצם הקורבן של העקדה, ואנחנו עד היום אוכלים מזכויותיו של אברהם, אבינו ניסיונו, אחד מ10 הניסיונות של אברהם, אבל איפה יצחק בתוך העניין הזה? זה עקדת יצחק, הוא לא מוזכר כל כך. לא בכתובים, ואחר כך לא במסורת שלנו, שבעצם זה הניסיון של יצחק, שהיה בגיל 37. להיות מוכן להיעקד, והלכו שניהם יחדיו, עוקד והנעקד והמזבח. ואחר כך, נאמר, כמו שהרב צבי אומר, שהפרשיות באות זוגות זוגות, אז לך לך ויהיה רזה אברהם. אחרי 10 תולדות יצחק. אז הנה מגיעים עכשיו, ובמקום שהפוקוס יעבור גם מאברהם לעכשיו המשכו של יצחק, נכון לנו פתאום איזה... קורא לאליעזר, עוסקים ביצחק, הנושא הוא יצחק, שצריך למצוא אישה ליצחק. אבל אברהם לא קורא ליצחק בנו ואומר, בני, הגיע שעתך, תלך, תביא, תעשה, ת... קוראים לעבד, ועכשיו סיפור שחוזר על עצמו, איך המדרש אומר, 2 או 3 דפים, גיליונות. אז סיפורו של העבד, ומעשהו, ומבחן האופי שהוא עושה לה, ואחר כך איך הוא חוזר, ומספר את זה בבית הוריה, והם לא רוצים ללקחת עם הנערה, והם משכנע אותם. סיפורו של אליעזר עבד אברהם. איפה יצחק בכל התמונה הזאת? יצחק מופיע אצלנו בפרשה בפסוק אחד.
כשהם כבר מתקרבים, והיא רואה אותו מרחוק, והיא אומרת, מי האיש על הזה הולך לקראתנו? ומסופר שם שיצחק, ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב. וישא עיניו ויער, והנה גמלים באים. הוא יצא לסוח בשדה לפנות ערב. זה התיאור כרגע, מה עשה או מה היה ההוויה של יצחק, בשעה שרבקה פתאום באה ונופלת לפניו מהגמל, ותיפול לפניו. ותתקס בצעיף, וזה... אז מה היה שם לסוח בשדה לפנות ערב? נגיד כמה פירושים, ונחבר אותם דרך איזשהו מסלול כזה, שאולי יחשוף לנו קצת ממידתו של יצחק, ויעיר גם את הפרשות הבאות, שרואים את זה ממש עד הרוב ימיו, יצחק, שוב פעם, לא כל כך לכאורה מוביל את הדברים, אלא אפילו שהוא צריך להעניק ברכות. איכשהו מסתובבים הדברים שמישהו מתחפש. יצחק, כמו שהוא קרא, נפעל, ולא בהכרח פועל כרגע את הדברים. אבל זה מידה, זה צד בתוך האדם. כשאני אומר צד שמאל, זה לא כמו השמאל וימין של היום. יש שתי צדים שמשלימים את האדם. האהבה והיראה, הגדולה והגבורה. אז מה זה לסוח בשדה לפנות ערב? פירוש אחד, גדול רודפי הפשט, נכדו של רש"י. הרבה פעמים נחלק על רש"י כשרש"י הביא אגדות והוא פירש את הפשט, הוא אומר, לסוח זה מלשון שיחים. ויצחק היה קרוב אצל שיחים, כי כתוב שבעזרה יצחק היה חקלאי. מהשערים, לפני שזה היה שכונה חרדית, זה היה חקלאות, גם מהשערים האותנטית. שכונת מהשערים זה היה היציאה מהחומות. החומות ביטא את היישוב הישן של החומות. וזה היה היציאה מהחומות. ששכונות, תחלת שיבה, מהשערים, מחוץ לחומות, לעשות חקלאות. אז הוא אומר, שיח השדה, כמו שכתוב בפרשת בראשית, וכל שיח השדה יתרים בארץ. אז גם לסוח הכוונה להתעסק בענייני השיחים. או לטעת אילנות, או לראות ענייני פועליו. הוא אומר, פשט כזה, מה זה לסוח בשדה? מתארים לך שיצחק, הוא בא עם החקלאי, בא גמר את ה... ופתאום הגיע. זה אולי על דרך הפשט. רבנו בחיי, מראים את זה קצת, גם הרמב"ן הולך קצת בכיוון הזה, שהוא הלך לפוש, לסוח, זה כמו... זה קשור לשיחים, אבל כשאדם יוצא לבוסטן, לחוץ, קצת לפוש, ו... הרמב"ן לוקח את זה... למקום, זה מצד אחד שיח, כמו שאנשים משוחחים ביניהם. וזה מופיע אצלנו פרשה דרך המדרש, יפה שיחתן של עבדי אבות. שאליעזר משוחח פה ומספר את כל הסיפורים, והתורה על כל אות ופה. אבל זה שיחתם של עבדי אבות. אבל מה שיחתם של האבות עצמם? הנה, סוד שיח. יצחק, לסוח. מצד שני זה קשור לשיחים. אז הוא אומר שזה לסוח עם רעב בין השיחים, משהו כזה. כלומר, איזשהו אולי מפגש רעים כזה, פסיכים. ועכשיו אנחנו מגיעים למדרש של חז"ל, המוכר והמפורסם, ששלושת האבות תיקנו את שלושת התפילות. תפילות אבות תיקנו. אברהם תיקן תפילת שחרית, שנאמר אל המקום אשר עמד שם, ואין עמידה אל התפילה שנאמר, ויעמוד פנחס ויפלל. יצחק תיקן תפילת מנחה, שהוא יצא פה לפנות ערב לסוח בשדה. אז לסוח זה לשוחח, אבל עם הבורא. ויעקב, ושיחה זה נקרא תפילה, תפילה לעני, כי יעטוף ולפני השם ישפוך שיחו. הסתפקות הנפש, שיח. ויעקב תיקן תפילת ערבית, של ויפגע במקום ופגיע זה תפילה ופגיע פעדם. זה... עכשיו לא, זה שיעור בפני עצמו קצת על המערך של שלושת התפילות, אני רוצה לזום אין על התפילה של יצחק, של שיח השדה, ושזה קשור כל הפירושים האלה, הנגלה והנסתר. מהשיחים ועד על השוחח עם הרעים, ועד השיח, סוד שיח, שרפי קודש של יצחק. כשאנחנו אומרים ברכת המזון בקול מכל קול, גם אומרים שזה כנגד שלושת האבות. יש קול, שזה מידתו של יעקב.
יש לי קול. יש בא קול, אברהם, השם ברך את אברהם, בא. בית הידיעה, כמו בהקול. זה הרחבה מהקול, יותר מהקול אפילו. זה מין אהבה שמקלקל את השורה, זה מין איזה האור הגדול של אברהם, שאהבה שיש לך את אמונה מאיזה כוח אולי אידיאולוגי ותפיסת עולם, אמונית, אברהם ראש המאמינים, ועם זה אברהם הולך, לך לך, הלוך ונסו. מכל זה יצחק, מהם הצמצום, מתוך הדבר. יצחק במובן הראשון של העניין זה הצבת הגבולות ומכל. כי בעוד שאברהם אולי פועל ועושה מהבוקר עד לפנות ערב, אז מגיע לפנות ערב, ואז מגיע תורו של יצחק. לפנות ערב. דרך הערב הוא פונה ומסתכל עוד פעם כמו בראייה לאחור, רפלקציה, על מה היה שם במשך היום, ונותן דין, ועושה חשבון נפש, ועושה בירורים. עמדת הדין היא מוכנה גם לביקורת ולהסתכל לא רק האם הדברים נעשו, אלא איך הם נעשו ואיך לדייק אותם, מה היה טוב, מה לא היה טוב, ואיך להחזיר את הדברים לשורשם, זה העלאה. אברהם כאילו הוא מוריד את הדברים, החסד מגיע מלמעלה למטה. השפעה, נתינה. עמדת הגבורה היא באה להחזיק שהדבר יתקיים. מי יעלה בהר השם? אברהם כהר, אבל מי יקום במקום קודשו? מי יקיים את זה? מי ידאג שהבארות שאתה חפרת, אבינו אברהם, וחפרת עוד באר, והלכת, חפרת, אבל אחר כך הלכת וסתמו אותם הפלישתים. ויצחק היה צריך לקיים, מי יקום בהר קודשו? יצחק היה צריך לקיים את הבארות, הוא פתח את הבארות. יש תנועה בנפש, צד ימין יותר, של ימין מקרבת, והכל נראה טוב, ולרוץ על זה. ויש צד שהוא מאוד חזק, שהוא הצד שמקיים את הדברים. מצמצם לפעמים את הדברים, מברר את הדברים, דואג ומדייק שהם יהיו מתוך המגמה הראשונה מתקיימים, ולא דבר גורר דבר גורר דבר, ולא עצרנו ולא הבטנו לאחור לראות מה היה נכון. וזה הזמן הוא לפנות ערב. יש גם זמן אחר שנקרא לילה, זה יעקב, זה סיפור אחר. והתנועה הנפשית היא תנועה של שיחה. עשינו, פעלנו, עכשיו בואו נסתכל ונשוחח על זה. נסוח. זה פעם אחת עם השיחים עצמם, אחרי שהוא נטע אותם והשקע אותם וזה, עכשיו זה נסוח. מסתכלים על זה, משוחחים על זה. פעם זה עם חברים, ובסוף זה גם מגיע אל הבורא. שיחת נפש, העלאת הרצון, הבירורים של הדברים. לשפוך שיחו, כאילו, מה רצינו ומה יצא, ומה צריך לעשות כזה, זה יהיה יותר קרוב לרצון המקורי. ואיך שנחפור בעירות ולא יסתמו אותם, ואיך לפתוח אותם מחדש, ואיך לקיים את הדברים. וזה דורש לא לעבור לנקודה הבאה, זה להשתהות בנקודה הזאת, והמוכנות הזאת לכוון אותה יותר, ולהעלות אותה. וזה כוחו של יצחק. זה מידת הגבורה. איזהו גיבור הכובש את יצרו, כובש זה לכבוס, זה לצמצם. לא לתת, עוד פעם, שזה פועל, ולא מדבר רק על יצר רע, מדבר רק על יצר טוב. שפעמים צריך לעצור, לדעת איפה, לא בהכרח כרגע הכל הוא פועל ועושה. הוא יותר משוחח. ומעלה, כמו שאמרנו, את הדברים. כמו קורבן כזה, שיצחק הוא ה... אני חושב שאצל יצחק זה לא כל כך מוזכר הניסיון, כי זה בשבילו לא היה ניסיון. זה היה מידתו של יצחק. המוכנות להתמסר ולהיות קורבן, אצל אברהם הוא היה אלוהי החיים ולפעול ולעשות, אבל יצחק הוא היה נכונות לזה, לאיזו התמסרות ולהעלות את הדברים לשורשם. כותב הרב קוק, בהקדמה לעולת ראייה, זה מופיע מתוך עין היה, ששלושת הלשונות של השיחה
עמידה, שיחה, פגיעה, מכוונות כנגד שלושת התפילות. כשהוא מגיע לפרש את יצחק, תפילת המנחה, תפילה תיקרא בשם המשתתף עם הצמחים ואילנות, שיח, כשנקראו שיחים, על הפרחת הנפש בכוחות חדשים, המסתעפים באופן טבעי על ידי הרגשת הנפש והעבודה שבלב. זה ראוי ביותר לעת מנחת ערב, שאדם קרוב להסיר מעליו את הטרדות, ואז תוכל נפשו להתרומם בטבעה, ורגשי הקודש הטבעיים העצורים בה. עכשיו נדבר פה על הטבעה, דווקא הדין הוא מידת הטבע. יש חסד, זה שגם אם לא מגיע, וזה כמו חינם, השפעה. הדין הוא הטבע, רק שיש טבע גשמי, ויש טבע פנימי, סגולי. ומידת הדין באה לברר שזה לא יוצא מהיושר. אין פה איזה אהבה שמקלקלת את השורה כמו אברהם אבינו, שחבוש את חמורו עובר, והשכם אברהם בבוקר. לעת הערב, מברר שיש פה איזה ישרות מסוימת, איזה ריכוז מסוים. וזה השיחה הזאת, ואז דווקא מתוך הצמצום הזה, והצוות אולי הגבולות האלה, ושזה היה נכון, וזה לא נכון, ולעת ערב פתאום, אז בתוך המקום המיקול הזה, לא בהכל, מיקול, צומחת לה משהו באופן טבעי מאוד חזק, שהוא מסובב דברים, לא בצורה כל כך גלויה, זה הסוד פה של יצחק, אולי זה נקודה עמוקה מאוד, של... יצחק עומד לסוח והוא מתפלל, ו... אבל זה לא מתפלל רק במובן הזה, אבא, הוא רוצה את זה, הוא חושב, הוא מתפלל כנראה על זיווק עכשיו. הוא בשיח, זה מתחיל מהשיחים שהוא מברר מה צריך ועובר אל הרעה, ובסוף הוא פונה לבורא ומתקן תפילת מנחה, ופתאום הוא רואה שאחרי שאמו נפטרה, שהוא צריך לעצמו להיות, לפרוט, כי ביצחק יקרא לך זרע. והוא פועל את הפעולות מכל, לא בכל, הוא לא הולך כרגע ורץ, הוא קודם כל לא יוצא מהארץ, כי הוא עולה תמימה. הוא כבר היה למזבח, הוא עולה. ועכשיו הוא מעלה את הדברים. עכשיו כשיש רצון גדול, יש פה פסקה של הרב קוק, חשבתי בהתחלה לקרוא אותה, אבל זה קצת... פסקה שנקראת על סוד שיח של יצחק, עם נוטריקון שהרב עושה. ההבדל בין שיר לבין שיח, שכל יכולת רצון, שכל יכולת חיים. ואחר כך הוא מסביר מה זה החיים האלה של יצחק. אני רואה את העיקרון שעומד מאחרי הפסקה הזאת. שרוצה זה באורות הקודש, חלק ג' עין ג'. זה שהמחשבות, השיחות, הם לא רק אמצעי לכונן את האדם ולהניע אותו למעשה, הם יצירת הבכוח, שאחר כך יצא לפועל בכל מיני דרכים. אבל זה שיצחק, מהמקום הבאר הזה, באר לחי רואי, שהוא נמצא שם בבאר, פתאום יגיעו המים החיים. אליעזר הולך ונוסע ועושה תנאים וכו', אבל הוא מוציא מהכוח אל הפועל את הסוד שיח של יצחק אבין. שיצחק כבר יצר את זה לסוח בשדה. הוא לא צריך לכתוב יותר מזה. לא צריך את יצחק... זה כמו שתגיד שאוטו נוסע הרבה פעמים, ואתה רואה, וואי, איזה גלגלים, איך נוסע, איזה צמיגים, זה המנוע של האוטו. נכון שבלי גלגלים זה לא ייסע, אבל זה לא הגלגלים, בלי גלגלים, צריך גם את הגלגלים, החזקים, שייסעו. קודם כל יש פה איזה בכוח, יש פה... אחר כך זה יוצא לפועל על ידי כל מיני תנאים שצריך, כדי שיהיה כל הגלגלים שבאמצע, ובסוף גם על צמיגים שייסעו. אבל מי שיוצר אותה בכוח הרבה פעמים, זה איזשהו שיח. איזשהו ריכוז, איזשהו רצון, מבורר. לפנות ערב, לשפוך שיחו. יש כוחות לרצונות ולמעשים, ולדיבורים ולרגשות. זה כוחות שפועלים. זה כוח משיכה. אם אברהם זה כוח דחיפה, הוא מקבל דוחף, הוא עושה פושר, יזם כזה. יצחק הוא לפעמים ממקומך כזה. זה נעלם יותר, סודי, אבל זה לא שזה לא פועל, זה פועל ויוצר בעולם את הכוחות, שאחר כך נמצאים
העבד של זה, או כל מיני דרכים, איך הדברים מגשימים את עצמם. לנו יש הרבה פעמים תפיסה שהדברים הפנימיים הם רק רעיונות שיכולים להתממש או לא יכולים, אבל הם לא אולי הערך. הם הטריגר שיכולים להניע אחר כך. אבל אם נלמד להסתכל דרך אלוהי יצחק על השיח הזה, שהוא מייצר את הכוחות בעולם ומעלה את הדברים ומכוון אותם, אחר כך צריך להשלים את זה על ידי העשייה. וככה זה חוזר בין אברהם ליצחק. אלה תולדות אברהם, יצחק, יצחק הוליד את אברהם. זה הזנה כפולה. שבאמצע כמובן נמצא יעקב, שהוא האיש תם, מבסט בין הכוחות וזה. ויש תנועה שיצחק מחזיר לאברהם לפנות ערב. ומעלה אותו שוב פעם. כשהיום אנחנו עוסקים גם במין איזה תנועה כזאת של מלחמה, אז את מלחמה, אז הרבה פעמים הנטייה היא ישר, עוד פעם, לחוס בנשק כמובן, והספרה והסייפה, אז עכשיו הסייפה, עכשיו את מלחמה, את... אבל אם אנחנו גם מבינים שיש את דותיך כל היום שיחה לי, מה אהבתי תורתך, היא שיחתי, שיש פה איזה שיח ורצון. מה היה? בירור כזה, לפנות ערב, לשפוך שיח. שיח חברים. שיח השדה. זאת אומרת, אולי מתוך השדה, להביא את השדה לתוך הבית מדרש, ולהבין מה קורה בשדה, ולשוחח על זה. לא רק נוציאים לקראת תהילים, שזה גם חשוב בפני עצמו. לשוחח על זה, ועוד לשוחח על זה, ולהעמיק את זה, ולברר, ואז להעמיד חזון. אז זה יכול לפעול הרבה יותר חזק. שאנחנו מעלים את הרצון, משוחחים, אולי בפלטפורמות, גם יש נמצא ברשתות חברתיות שכותבים שם, מעלים שם פוסטים. ו... מה תכלית המלחמה? מה... לא רק במובן הפיזי של העניין, עוד פעם, עוד יעדים וכמה יעדים. אם אנחנו קשובים וצמודים, מתמכרים לתקשורת, כמה יעדים הפצצנו, זה חשוב, ברמה מסוימת. אבל הבירור של זה, זה אולי כדאי למעט מכל, במובן מסוים, מאוד מאותו דבר, והרבה מזה בווליום גבוה. ולהסתכל, להרים את זה ביושר כזה. צמצמת פה, אבל העלית, אתה כמו השיח, שהוא, זה מה שרב קוק מתכוון, שפתאום בגלל שכמו השיח אולי הוא לא הולך, הוא נמצא, אבל פתאום כשהוא עולה למעלה הוא מתרחב ומתרחב, למעלה הוא מתרחב. צריך להעלות את זה למעלה, להרחיב את המטרות ואת העניינים ואת דרכי הפעולה. וגם ברמה הפרטית אולי של הדברים, חז"ל אומרים, דאגה בלבי ששיחנה. יש שני קריאות בחז"ל. אחד כתוב ישכנה, זה מה שכתוב בפסוק. דאגה בלביש, יש לנו עכשיו הרבה דאגות. רגע חזרתי עם איזו דאגה מנחום אבלים פה, במורשת של הרב נערן, גם הרם בישיבה. אז ישכנה, כמובן לשוח זה כאילו, לשוח זה להשפיל, להשליך את זה. דעה אחת בחזר, דאגה בלבי ששיחנה לאחרים. כאילו בדיוק הפירוש ההפוך. לא רק שלא יעלים את זה ויכחיש את זה, אלא ישיחנה לאחרים מוציא את זה. ושתי הדברים נכונים, רק השאלה באיזה דאגה מדובר פה. יש דאגות שאולי נכון שהם יכולים כרגע לחבוט את האדם, אז אולי צריך ישכנה. לתת למנגנונים לעבוד וכרגע אולי להנמיך. כי זה יכול לדכב. אבל יש אפשרות אחרת, כמו שלמדנו היום, כשלמדנו על רבי יוסי שנכנס לחורבה, יש אפשרות לצאת מזה גדולים, לשיחן על האחרים, להפוך את הדאגה הזאת לשיח, ולברר, ולהוציא. זה לא רק עניין של פורקן, שזה לא ישמור לך בלב, בוא תוציא את השיח לאחרים, זהו, אני מרגיש אחר כך. זה באמת, זה ההפך מישכנה, אז יהיה שיחנה. תהפוך את זה לשיח, ש... יש לו שורשים, ולאט לאט מדברים על זה, ושיח חברים, ואחר כך תפילה כזאת, בירור כזה, זה ריכוז.
זה לא התפזרות. לא פרשה שבמלחמה יש אנשים לא מנצחים, מתפזרים, ולא... אין שיח. שיח זה משהו, סוד שיח. זה יצחק, הוא אלוהי יצחק, זה אלוהי השיח. שאדם לומד לשחח. היום עם חבריו, מחר עם בני ביתו, אשתו וילדיו, ועם הבורא, לשוחח על הדברים. השיחה של זה לפנות ערב, של להתפנות לזה עוד פעם מחדש, אחרי שעכשיו האדם לא ממש תמיד בתוך הסיטואציה, לצאת רגע לפנות ערב, יראו לך עם שמש, ואז כל הזמן שיש שמש אתה בפעולה וזה, וגם השיח שיש שם הוא שיח שמלווה פעולה בעצם, אבל אתה בתוך התרחשות. לפנות ערב זה לפנות פתאום איזה רגע להסתכל על הדברים. דווקא ערב זה אולי את הצד של הדאגה בלבי שיש, אולי נכנסו בו דברים רעים. אולי יש הרבה סיגים וצריך לסייג גבול זה יצחק. ולהוציא את הסיגים מתוך הדבר הזה. והשיחה הזאת שהיא שיחת עומק, היא שיחת נפש. זה איך הרב קראתה פה? בטבעה, שתוכל לנפשו להתרומם בטבעה. לרומם את הנפש במחשבות כזאת. זה מתוך איזה שיח עמוק, שיח רציני. זה הזמנה כזאת שכמה חברים שוחחים על המצב. ולא כאילו כל אחד כבר אומר את דעתו. לתת לזה בטבע הכי עמוק הנפשי להעלות את זה למקומות. אתה יודע איך זה מתחיל, אתה לא יודע איך זה ייגמר. זה להשתפך. מעבר לזה. אבל להשתפך כלפי מעלה, לא כרגע לפעול לעשות את זה, אלא לתת לנפש לפרוח בהרגשות הקודש הטבעי הזה, ולראות שיש דברים שהם כאילו חוזרים למקורם. זה לא תנועה אחת רק של חזון ברור וידוע, ועכשיו בוא נגשים את זה, אלא זו ראייה רפלקטיבית שמסתכלת לאחור, ומבררת את זה, ומעלה את זה, ושואלת את עצמה, ודואגת קצת, דאגה בלביש, יצחק הוא קצת מפוחד, פחד יצחק, יש פה איזה פחד מסוים. שמה גם אנחנו אולי לא ראינו את הדברים, ולא רק השלחנו על אחרים, הם והוא עשה ככה. לסוח, לפנות הערב. וכל פעם התנועה הזאת של העלאת הדברים, והריכוז שלהם, והדאגה, שיש פה דברים לא נכונים שנכנסו, ואז המוכנות להוציא אותם החוצה, היא פועלת. היא פועלת, כוחות משיכה שאחר כך אתה חושב פה ופתאום זה כמו ש... נגיד, רוצים מים, אז יכול להיות שאברהם אומר, יש שם ים מתוק, אני חופר תעלה, עושה בור, מביא, כאילו, יוצר, יצחק הוא הבארות, כאילו. הוא... לא הולך ומביא ויוצר, הוא חופר, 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 כאילו אותו מקום, עד שפתאום ייצאו איזה מים מלמטה למעלה ויעלו נביאה כזאת שעולה מהדברים. מאותו מקום, כאילו, שאדם מתחפר שם, הוא לא... ופתאום מים באים ועולים. הוא לא יצר את המים, הוא לא הביא את המים, הוא לא משך אותם מזה, הוא גילה פתאום. בנפש שלנו יש איזה מעיין שיכול... רק צריך... לשוחח את זה, להעלות את זה ולהרים את זה. אם נסכם, רצינו להסביר מהי מידת הגבורתו של יצחק, שהוא לא באמת נמצא במרכז העשייה והדברים שהם יותר לפעמים סמויים, כמוסים, מצומצמים, אבל הם פועלים בנסתר דרך השיח הזה. הם לא פועלים בצורה ישירה, זה כאילו נפעל, אתה עושה משהו ופתאום משהו אחר, פתאום מגיעה אישה. זה לא שיצחק לא היה שם, הוא יצר אותה בכוח. הוא מצא את האישה. הוא הביא אותה אחר כך אוהל וניחם אחר אשתו. בפועל היה מישהו שבא מכוחו של אברהם, והלך, יצא מהארץ ושאל את השאלות וכו'. אבל יצחק בדרכו המיוחדת שלו. מה דרכו? שיח. השיח הוא שיח שפועל, שיח שיוצר, שיח שמכונן, והוא אותו גבורה של העלאת הדברים, דיוק הדברים, בירור הדברים, במיוחד מלחמה, זה עת של מברר הדברים, אבל לא רק בחזית,
מברר את הדרך שלנו שדאגה בלביש ישיחנה, והשיח עשה, כמו אהבתי תורתך, כל היום היא שיחתי. השיחה הזאת שאנחנו פה בבית המדרש, שושמים ומדברים ולומדים את הדברים, ולומדים תורה לאור הדברים האלה, ומנסים אחר כך לגבש תפיסות ולהעמיד חזון, זה בסופו של דבר נותן כוח לחיילינו ולמקבלי ההחלטות שהקדוש ברוך הוא תקנם בעצה טובה מלפניו, להתעטר באתרת ניצחון ולנצח את המערכה ולהעמיד חזון לאיפה זה הולך מכאן ואילך, בעזרת השם, לגאולה שלמה.